בדוק את המדפסת ואת התוויות שלה כדי למצוא את שם המדפסת ומספרה. אתה צריך את שם המדפסת או המספר שלך בעת ניווט באתר שירות הלקוחות של HP, להורדת מנהלי ההתקנים האחרונים. מצא מידע על המוצר, הזמן חלקי חילוף, מצא נושאים לפתרון בעיות או בדוק את מצב האחריות. אז מה ההבדל בין שם מדפסת, מספר מוצר ומספר סידורי? שם המדפסת מזהה אלו רכיבים שימשו לבניית קבוצת מדפסות. למחשב הנייד שלך יש שם בדומה לשם שיצרן רכב מעניק לסוג מסוים של רכב, שם דגם. מספר המוצר המזהה את מדפסת ה-HP שלך מתוך סדרת מספרי דגמים, ומאתר את האזור שבו נמכרת מדפסת זו. המספר הסידורי ייחודי למדפסת בודדת, והוא משמש לבדיקת פרטי האחריות ולעקוב אחר היסטוריית התיקונים. לדוגמה, יכולים להיות 10,000 מדפסות HP עם אותו שם מדפסת, אבל רק 1,000 עם אותו מספר מוצר, ורק מדפסת אחת עם מספר סידורי ייחודי. מספר. בדוק את המיקומים הבאים כדי למצוא את שם המדפסת או מספרה. ברוב המדפסות, השם או המספר נמצאים בחזית המדפסת, ליד לוח הבקרה של המדפסת או לידה. בחלק ממדפסות פוטוסמארט או דסקג'ט, השם או המספר נמצאים בחלק העליון של המדפסת. בחלק מהמדפסות עליך לפתוח את המכסה העליון כדי למצוא את השם או המספר. בחלק ממדפסות אופיס ג'טס, השם או המספר מופיעים בחלק הפנימי של דלת הגישה של מחסנית הדיו. המספר רשום על הדלת עצמה. ישנם שני מיקומים לבדיקת המוצר והמספר הסידורי. המיקום הנפוץ ביותר הוא על תווית בגב המדפסת. המוצר והמספר הסידורי נמצאים באותה תווית. בחלק מהמדפסות התווית נמצאת בתחתית המדפסת. רשום את שם המדפסת ומספרה ושמור אותם במקום בטוח לעיון עתידי.